ברגע שהתעוררתי בבית חולים, ברור שחשבתי על הכדורגל, אבל חשבתי הרבה יותר גרוע מזה. חשבתי שאני לא יכול ללכת, חשבתי שלא יכול לעשות עוד הרבה הרבה דברים אחרים. וברגע שהבנתי שכאילו יש את הקבוצה הזאת ושאני כן יכול לשחק כדורגל, זה שינה לי ממש את החיים. I had like two shots that I didn't realize what happened, and when I look back I see my leg off. The first week I think that that's it, my life end here, and it was really tough until amputees come to visit me and tell me that there is life after that, and you can have a family and you can travel and you can walk again and run and play football. שחק בנבחרת זה באמת הדבר ש הכי כיף לעשות מאז שנפצעתי, זה הדבר שאני הכי נהנה לעשות. וזה משהו אחר, זה משהו שאי אפשר באמת להסביר אותו במילים. זה כמו שהייתי הולך לשחק כדורגל עם חברים בשכונה, שהייתי בתור ילד לשחק בקבוצה, זה אותו דבר בדיוק. זה ריגוש, זה משהו לא, באמת שאי אפשר להסביר אותו.